חוזר לכנסת, רק פוליטיקה עם יורם מרציאנו. שלום ואחר הצהריים טובים לחבר הכנסת חיליק בר מן המחנה הציוני. אחר הצהריים טובים, יורם, לכל המאזינים. אתה יודע, אין הרבה מפלגת העבודה במחנה הציוני, אולי ציפי לבני, אולי אמיר פרץ, שככה מסתובבים בעולם ומכירים את מצב מדינת ישראל בעולם, ומקיימים יחסים דיפלומטיים עם ראשי מדינות, שגרירים, קבוצות בעולם, ארגונים בעולם כמוך. אני יכול להגיד לך שלפחות מה שאני מתרשם, מצבנו משתפר מאוד בעולם, לא? כן, קודם כל השאלה היא מאיזה זווית מסתכלים על זה. אנחנו יכולים להסתכל על הטוב שקורה וקורה הרבה טוב, מה שקרה אתמול עם ארצות הברית, פתיחת השגרירות, היום גואטמלה, אני גם פוגש את המשלחת יותר מוכר לקבל חוק שהם עשו לטובת ישראל, ואפשר גם להסתכל איפה אנחנו יכולים להשתפר, ואיפה אנחנו יכולים לחזק את ישראל במקומות שהיא פחות חזקה, אבל כן, זו תקופה יותר טובה. תקופה יותר טובה, אבל אתה יודע, בכל זאת אני שומע את ראש המפלגה שלכם תוקפת בנימין נתניהו על בנושא הביטחון, במקום בשעה כזאת בוא נאמר, אתה יודע, ששמונה מחבלים שנתקלים ברוך השם בכוח מגלן שתוקף אותם ויורה בהם והורג אותם ומונע אסון כבד מאוד בגבול עזה, ואתה יודע, עם כל הכבוד, אי אפשר להאשים את מדינת ישראל בבעיות הביטחון, נהפוך, הוא צריך לגבות מאוד גם את שר הביטחון וגם את ראש הממשלה. הבעיה זו החמאס, זה לא מדינת ישראל. יורם, אבל צריך להיות הוגנים. אני חושב שגם אבי גבאי וכל חברי הכנסת שלנו ואנחנו כמפלגה נותנים גיבוי של 100% ונתנו גיבוי של 100% בכל הנושאים הביטחוניים, גם לצהל, גם לממשלה, אגב, גם בנושא האיראני, גם בנושא העברת השגרירות, שלא כמו מרת שהתנגדה לה. יחד עם זאת, אתה לא מצפה שבגלל שקורה משהו טוב, טוב מאוד אפילו, אנחנו נלבין במסגרת הזאת את כל הבעיות האחרות שאנחנו רואים שיש לממשלה הזאת, גם בנושא הכלכלי וגם בנושא המדיני-ביטחוני. מה שאמר אבי גבאי, זה שבסדר, אנחנו מגבים את צהל, מגבים כוחות הביטחון ואת הממשלה. כן. חיליק, אתה יודע, אני מאוד מעריך אותך. אני מאוד מחזיק ממך, אני חושב שאתה בחור צעיר עם עתיד מזהיר בתחום המדיני. אתה פוליטיקאי אולי מבטן ולידה מצפת, גדלת בשכונה. בן של פוליטיקאי, אביך היה אחד מהפוליטיקאים המבריקים של מפלגת העבודה, איש ציבור בכל רמה חבריו. אתה עבדת ויצקת מים ליד מנהיגים גדולים שעבדת איתם כבחור צעיר. עכשיו בוא ככה, אתה יודע, אני אתה ואלוהים ואף אחד לא שומע אותנו. רק אתה ואני, אוקיי? אז אני אשאל אותך שאלה. עומד ראש ממשלה, מציג את האיום האיראני, כל העולם תומך, כולל טראמפ, שהולך ומבטל את ההסכם, ובאותו ערב אבי גבאי אומר הוא ממחזר חומרים, במקום, אתה יודע, לבוא, לעמוד על הבמה, להגיד אנחנו מגבים את מדינת ישראל, מגבים את ראש הממשלה, כל הכבוד לראש הממשלה, כי האיום האיראני אין בו לא שמאל, אין בו ימין, יש בו איום קיומי על מדינת ישראל, המדינה שלך ושלי. אבל זה לא מה שהיה, יורם. אם זה מה שהיה, זה יכול להיות שאתה צודק. זה מה שהיה. אבי גבאי, קודם כל אמר שפו ענק למוסד, לכוחות הביטחון. 100%, אבל יש פה גם ראש ממשלה שמוביל ומקבל החלטות, אתה יודע. אבל אמר, לא, נכון, כולל ראש ממשלה, אבל אמר, אני גם מצפה מראש הממשלה, מעבר להישג המודיעיני. זה ההישג המודיעיני, בוא, זה לא עכשיו נתניהו פרץ שם לזה ולקח את זה. לכוחות הביטחון ומגיע לראש הממשלה שעומד בראשם את הקרדיט. אבל הוא אמר, אני גם מצפה ממנו להגיד מה המדיניות הארוכת טווח שלו. לא ההישגים המיידיים בלבד, לא לכבות שריפות קטנות או גדולות בלבד, אלא מה המדיניות שלו, איך הוא רואה אותנו מתקדמים לעבר פתרון או שדרוג של היחסים עם מדינות ערב, עם הפלסטינים, ובזה הממשלה לא מצליחה. הממשלה מקבלת ציון של 100 בביטחון, ציון הרבה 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 פחות טוב במדיניות, בניסיון לפתרון המשפט. תגיד לי, אם אתמול אתה היית שר החוץ של מדינת ישראל, ואני מאחל לך בעתיד להיות שר החוץ, אני יודע שזה החלום שלך, אני מאחל לך את זה, נאמר שאתה היית שר החוץ של מדינת ישראל, איזו החלטה היית מקבל בעקבות ההחלטה של ארדואן לגרש את השגריר שלנו? אני כנראה הייתי עושה את אותה החלטה, ואני לא ראיתי גינויים על... לא, ברור, אני שואל אותך איך אתה היית נוהג, אני לא ראיתי גינויים. יורם, אני, גם בתוכנית המדינית שפרסמתי ואתה מכיר, מחלק את האויבים שלנו לשני סוגים. לאלה שרוצים לחיות פה לצידנו, ולאלה שרוצים לחיות פה במקומנו. הבעיה שלי עם הממשלה היא שהיא מתייחסת לכולם כמו אלה שרוצים לחיות פה במקומנו. ואני חושב שאם אלה שרוצים לחיות פה במקומנו צריך לנהוג ביד ברזל ולתת לצבא ולמוסד לטפל בהם, אבל אני כן דורש
מדיניות יותר אחראית, ובכלל מדיניות, כלפי אלה שאומרים ומבינים שאנחנו פה כדי להישאר ורוצים לחיות פה לצידנו במסגרת של הסדר מדיני או שלום, איך שנקרא לזה. בזה הממשלה נכשלת, היא מקבלת ציון טוב ולטפל בכל אלה שרוצים לחיות פה במקומנו. 100, אין לי ביקורת עליה. מה עם השאר? מה עם שאר העולם הערבי? היא מדברת איתו, היא מבינה שהעולם הערבי הוא לא הומוגני, היא מנצלת את האויבים של האויבים שלנו. לא מספיק, חבר הכנסת, חבר הכנסת בר, שאלה אחרונה, ככה בקצרה, מפלגת העבודה לאן? תראה, אני רק כמזכ"ל 7 שנים, כבר הייתי עד לשלוש פעמים שהספידו את מפלגת העבודה, וברוך השם, היא הלכה והגדילה את כוחה. אנחנו בתקופה מאתגרת, אבל אני מאמין שאנחנו נאסוף את הכוחות שלנו, נראה את הכשלים של הממשלה הזאת, נראה למה האופציה מתוך האופוזיציה שלה. תגיד לי, בלון אחד נפוח ונצליח. יש קולות במפלגת העבודה, כולל, אני ככה קורא בפייסבוק, למשל למנכ"ל משרד ראש הממשלה לשעבר, מקורבו של רבין, שמעון שבס, שאומר, אני פונה לאבי גבאי, פנה את מקומך, תקראו לבני גנץ, לפחות על פי הסקרים, היחידי שיכול לנצח את בנימין ביבי נתניהו, זה בני גנץ, למה לא לעשות את זה? קודם כל, אני אברך מאוד אם בני גנץ יצטרף למפלגת העבודה, אם גבי אשכנזי יצטרפו למפלגת העבודה. הקולות האלה שאתה אומר שאתה שומע, מגיעים בעיקר מקבוצות מסוימות של פעילים, הם לא מגיעות מההנהגה, אני חושב שהסיעה... אתה יודע, שמעון שבס, אתה לא יכול להגיד שהוא פעיל, הוא בהחלט אחד מהנהגת מפלגת העבודה, מנכ"ל משרד ראש הממשלה, היה אחד מבחירי מפלגת העבודה, אתה יודע, הוא לא עוד אחד. הוא לא חבר סיעה היום, הוא לא בהנהגה של המפלגה, הוא לא במזכירות לשכה. כן, אבל לעומת זאת עורקת אתכם וקוברת אתכם חברת הכנסת סתיו שפיר, שאומרת, מפלגת העבודה אין לה לאן ללכת, בוא נלך ליש עתיד. תראה, קודם כל אני לא מסכים, אני לא יודע אם היא אמרה את זה, לא שמעתי, אבל אם היא אמרה את זה, זה לא בסדר, זה לא נכון, אני לא הדובר שלה, אני יכול להגיד לך דבר אחד, שבמוסדות הרשמיים של מפלגת העבודה, שזה הוועידה, מזכירות הלשכה והסיעה, כרגע יש תמימות דעים שאנחנו חייבים להמשיך ביחד, כי ביחד זה יותר חזק מנפרד. גם אלה שלא תמכו, אני מזכיר לך. תודה, חבר הכנסת חיליק בר. אבל עדיין, הוא היושב ראש, צריך לכבד את ההכרעה ולעשות הכל כדי שנצליח בבחירות האלה, וזה אפשרי בראשות... בהצלחה לחבר הכנסת חיליק בר, אני מאחל לך באופן אישי הצלחה גדולה מאוד. תודה רבה לחבר הכנסת חיליק בר שהיה איתנו כאן ברדיו ירושלים, ולכן מאזינות ומאזינים יקרים שלנו, תודה רבה לכם שהייתם איתנו כאן היום ברדיו ירושלים, בתוכנית של יורם מרציאנו חוזר לכנסת.